מי שעוקב אחריי באינסטגרם מכיר את המחברת הזאת. זאת מחברת של כתיבת תודה, שאני כותבת כל בוקר תודה רבה לקדוש ברוך הוא. אני אראה לכם. כל בוקר אני ממלאה עמוד. אני כותבת בכל בוקר תודה רבה לקדוש ברוך הוא על הדברים שהם קיימים בחיים שלי. ועל הדברים, לפעמים אולי קצת קשה לי איתם, ועל הדברים שאולי אני לא רואה בהם את הטוב, ואני אומרת לו תודה על זה, ושאני בטוחה שאני אראה את הטוב בזה. גם במחברת הזאת, אני כותבת את הדברים שקשה לי להתמודד איתם, שאני רוצה להתמודד איתם. אני מבקשת סליחה מהקדוש ברוך הוא על דברים שבהם לא התמודדתי נכון, או שפירשתי סיטואציה מסוימת לא נכון, ובסוף אני רואה שזה באמת לטובתי. אז אני כאילו מבקשת ממנו סליחה, כי אני באמת מתנצלת על זה שפירשתי את הסיטואציה, את הדבר המסוים הזה שהוא הביא לי לחיים, לא נכון. ככה אני מתחילה גם לראות את הצד החיובי של החיים, וגם לעבוד על עצמי מבחינת עבודת המידות. כי אז אני רואה נגיד בדברים מסוימים, אם התנהלתי נכון, אם לא התנהלתי נכון, אז הכל כתוב לי כאילו ממש מול העיניים, ואני גם לא יכולה לשקר, כי אני כותבת את זה הקדוש ברוך הוא. אז אם אני כותבת לא, אני לא יכולה לשקר עליו, אז מן הסתם אני גם לא יכולה לשקר על עצמי. ולפעמים את האמת הכי כואבת, שהכי קשה לנו לראות ואנחנו מייפים אותה, תוך כדי כתיבה, וזה רק שלנו, אף אחד לא צריך לראות אותה וזה בסדר. פשוט להודות בטעויות שלנו, בתכונות האופי שליליות אצלנו, ופשוט באמת לרצות לשנות אותם. כל המכלול של הדבר הזה, מעבר לזה שזה התבודדות של שיח עם הקדוש ברוך הוא, זה משהו שהוא פותח, כי אם אני משנה לאט לאט את עצמי, את האופי שלי, השקפת חיים שלי, אז גם לאט לאט הסביבה שלי משתנה. לאט מה שאני מוכנה לקבל ולסבול בחיים שלי משתנה. כי אם בעבר היה לי תכונות אופי מסוימות והייתי מוכנה לקבל ולסבול אנשים מסוימים או דברים מסוימים, פתאום אני לא מסוגלת לקבל את זה לחיים שלי וזה בסדר. ואז אני יודעת שאני משתנה ואני עולה מדרגה, כי האופי שלי השתנה ועכשיו זה מתאים לסגנון אנשים אחר ושונה ממה שהייתי רגילה, להתנהגויות מסוימות שהיו מתנהגים אליי, שאני היום נגיד לא מוכנה לקבל. אז הכל משתנה מתוך הדבר הזה, לשבת בזמן שיש, בבוקר, בערב. אני משתדלת לעשות את זה כל בוקר, וזה הדבר הכי כיף בעולם לפתוח עם זה את הבוקר. גם אם אני הייתי צריכה לקום הכי מוקדם שיש, קמתי שעה לפני כדי שיהיה לי את הזמן להתפלל ולשבת עם הדבר הזה. אני ממליצה לכם לעשות את זה. אפשר להתחיל גם לעשות את זה בפתקים בטלפון, או בכל דרך אחרת, אפילו מחברית קטנה יותר, אבל תתחילו בקטן ותראו איך שזה הולך ומתעצם, וזה פתאום הופך להיות משהו שכאילו, רגע, בא לי מחברת יותר גדולה. השם שאני כותבת 2 עמודים לפחות. זה פשוט מנקה, זה משחרר, זו האמת. אני יודעת איפה אני צריכה לתקן, אני יודעת איפה אני צריכה להרים את הרגל מהגז. זה משפר את החיים משמעותית, ואני ממליצה לכם לעשות את זה.